אוקיי, מה שאנחנו רואים פה זה קימפול מלא של הקוד שלנו. אנחנו רואים שהאנטיטי פריימוורק עובד בצורה מושלמת והג'ייסון נוצר בצורה אופטימלית. עוד אנחנו רואים שהדאטאבייס מתממשק בצורה מושלמת. חבר'ה, עיניים אליי, זה לא מידע ונתונים פה, צריך באמת לדעת דברים לבגרות. טוב, אני הולך לפסיכולוגיה. ואז הרגשתי שהאדמה נפערת מתחת לרגליים שלי, והמון עיניים מסתכלות עליי. מזוג עיניים זה נהיה 20 עיניים ו80 עיניים, וכל החדר התמלא במלא מלא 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 עיניים. ואיך זה גרם לך להרגיש? שימפנזים עם בננים. אפשר לראות 4 גרפים, ולמעלה זה ה-KPI, זה כל המספרים. הרעיון הוא שאני בוחר בגרפים מה אני רוצה שיראו בעצם בחלק העליון של הדשבורד, ואז זה יוצא ככה מאוד פשוט. אפשר לראות פה דוגמה מאוד פשוטה. רגע, שנייה אחת. לא? אוקיי, טוב, בסדר, אז אני אעבור, ביי. טוב, אני צריך ללכת למילואים, אז נמשיך לפעם אחרת. ארבע, חמש, שופה.